אז מה קורה חברים, כאן עידן, והיום אני מתרגש מאוד לקראת הסרטון, כי היום אנחנו הולכים להשיג, או לפחות לנסות ביחד, את הנייטוויץ' החדשה. חברים, אני אכין אותי מראש פה, 10 ניצחונות באתגר, לצערי הפסדתי פעם אחת, אבל אנחנו הולכים עכשיו ביחד לעשות 2 משחקים, ולנסות להשיג את זה. אני עושה את זה ממש על הבוקר כשיצא, ישר התחלתי לשחק בשבילכם ובשביל סרטון, וכדי שנשיג אותה ראשונים, או לפחות בין הראשונים חבר'ה, אני יודע שיש פה כאלה, לא, אני השגתי את הראשון, אז בואו ננסה חברים, 2 משחקים אני צריך, 2 ניצחונות, אני מקווה לא להפסיד, בואו נתחיל. אז אני לוקח את האליקסיר קולקטור, כמובן הנייטוויץ' זה קלף לג'נדרי חדש, שיצא עוד שבוע, אבל היום יצא אתגר שלו, מי שמגיע ל-12 ניצחונות משיג את הקלף החדש הלג'נדרי, הנייטוויץ', אז זה מה שאני הולך לנסות להשיג ולעשות, זה לא הולך להיות קל, אבל אנחנו בהחלט הולכים לנסות, והנה היא הנייטוויץ' החדשה חברים, אני הולך כמובן לקחת אותה. קלף לג'נדרי שעולה 4 אליקסיר, היום יצא האתגר שלו ביום שישי כמובן, ואנחנו עכשיו הולכים לשחק איתה, חברים, אנחנו הולכים עכשיו לשחק עם הנייטוויץ'. אז בואו נראה את זה, עכשיו אני הולך לשים אותה מאחורה כדי שתראו איך זה נראה. חברים, אני השחקתי איתה קצת קודם כי הגעתי ל10 ניצחונות באתגר, ואני בעצם קלטתי שאין לה ריינג', חבר'ה, היא לא יורה מרחוק כמו הוויץ' הרגילה, אלא מתקרבת ליריב ותוקפת אותו עם הגרזן שלה מקרוב. אז בואו נראה, אני עכשיו צריך להגן נגד השמן שמתקרב אלינו. נייטוויץ' בינתיים בצד השני, נראה מה קורה איתה. אני אשים פה דארט גובלינים, אני אשים פה גובלינים. בואו נראה, תראו את הנייטוויץ' בצד השני, לא, היא לא הספיקה לעשות כלום לצערנו הרב. וואו, וגנתי מאוד יפה בצד ימין. הרויאל ג'יינט פגע רק פעמיים, שזה סבבה לגמרי, והנה עכשיו גם הדארט גובלין, חשבתי שהם יעשו קצת דמג', אבל לא. בואו נשים קולקטור. חבר'ה, אני אשים אליקסיר קולקטור, אתחיל קצת לעקוץ אותו. בואו נראה מה יהיה. אוקיי, כרגע אני חושב שחברים, אני כמובן באייפד, כרגע הולך לי מעולה. בואו נראה, אני מקווה שאתם אוהבים את האוברלי החדש ואת זה שהאייפד גדול יותר מהטלפון הרגיל. חברים, הגודל לגמרי שונה וזה שונה הרבה יותר טוב, רואים את כל המסך של הקלאש הרבה יותר גדול, אני באמת מקווה שאתם נהנים מזה ואוהבים את זה. אל תשכחו לתת עכשיו לייק חבר'ה לסרטון אם אתם נהנים, וכמובן להירשם אם לא הספקתם להירשם עדיין לערוץ שלנו, כמובן זה חשוב מאוד חבר'ה. ודארט גובלין פה על הלאווה, אנחנו צריכים להיזהר ממנו, הלאווה כמובן נקלף מאוד מאוד חזק. אוי לא, מה עושה? וואה, וואה, בוא נשים, וואי וואי וואי, אני שם גם נייטוויץ' וגם אקזקיושנר חבר'ה, אני לא רואה שיש לי ברירה אחרת. הנייטוויץ' תעשה קצת דמג', דגש על קצת. חברים, אני גם שם אייס וויזרד, וואי וואי וואי, זו התקפה חזקה, היא מלא. אוקיי, עמדתי בה יפה, אני חושב שאני אשים פה גובלינים, לתמוך קצת בכל ההתקפה הזאת. בוא נראה, איי איי איי, הוויזרד הזה, וואו, חברים, וויזרד זה קלף חזק. אקזקיושנר תפגע, טוב, הוא גם פגע בבניין, חבר'ה, הוא גם פגע בבניין, זה היה מעולה. טוב, עוד אליקסיר קולקטור, אני אשים פה כמובן נייט. עכשיו אני חושב, אוה, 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 וואי וואי וואי, אייס וויזרד, גובלינים, וואי וואי חבר'ה, צריך להגן פה מהשמן, הוא מוריד כל כך הרבה דמג', יופי, עמדנו בזה מאוד יפה. אוקיי, השאלה זה אם נשים עוד קולקטור או לא. לא, חברים, כבר אין לנו הרבה זמן, אני לא יכול להרשות לעצמי עוד קולקטור, אני עכשיו מתחיל בפוש. וואי, יש לו גם לאווה וגם רויאל ג'יינט, הוא לא השאיר לי שום דבר. וואו חברים, המצב לא טוב, אין לי פשוט שום דבר להתקיף איתו, רק להגן, הגנה יש לי הרבה, התקפה אין לי בכלל, ממש בכלל, חוץ מפויזן אין לי מה להתקיף חבר'ה. ויש לו גם לייטנינג, יואו, איזה רוע לב, בן אדם. אוי, זה היה יפה, חברים, קסקסנו אותו שם ממש. נשים פה דארט גובלין, ואנחנו נשים נייטוויץ', ואני אשים פויזן. אין, הפויזן זה הדבר היחיד חבר'ה שאני מתבסס עליו בכל ההתקפות שלי חבר'ה, פויזן זה מה שעושה לי את המשחק כרגע. טוב, קדימה קדימה, וואו זה הקרוב, על הטלפים עשו שם קצת דמג' שזה טוב לי. הנה אייס וויזרד עושה קצת דמג' מעולה. וואו חברים, הצלחנו לעשות פה מתקפות לשנייה ממש ממש יפות. בוא נראה אם הדארט, איי איי איי, חשבתי שהדארט גובלין הזה יגיע אבל הוא לא. חברים, אנחנו במצב לא טוב, אני צריך להספים פה פויזנים, אני רואה שעוד איזה 4 פויזנים והולך לי מעולה. הנה, בדיוק, חבר'ה, עכשיו הפויזן עושה גם דמג'. יופי, אקזקיושנר! אקזקיושנר פעם אחת, פעם ככה, טוב, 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 לא, לבניין! טוב, חברים, עוד אחד, וזהו, וואו, איך הייתי לחוץ על ההתקפה הזאת, לא הייתי בטוח שניקח אותה, אבל לקחנו. חברים, אנחנו ב-11 ניצחונות ב-Nightwitch Draft Challenge. עוד אחד, ואנחנו מגיעים ל-12, בואו נעשה איזה משחק אחרון בתקווה, אלא אם אני אפסיד ואז אני צריך לעשות עוד אחד. חברים, שיהיה לי בהצלחה, אנחנו נגד זוזו, אנחנו חייבים לקחת את המשחק הזה, פה אני אקח את הנייטוויץ', אנחנו חייבים, וואי, מה לקחת פה? יש לנו פה אתגר, מה לקחת פה? וואו, חברים, פה נפלתי, אני אקח
וואי וואי וואי, אני אקח בולר. אני אקח בולר, אני אגיד לכם גם למה. כי יש לי וויץ', ובגלל שיש לי וויץ', אז הוויץ' תוריד את המיניונים ביחד עם זאפ, ואנחנו נגד זוזו חברים בתקווה, למשחק ה-12 והאחרון שלנו. יש, יש לי חצים, וואי, איזה כיף יש, ואני הבאתי לו מיניונים. וואו חברים, המשחק הזה הולך להיות משחק טוב, אנחנו צריכים לנצח אותו. אם אני מנצח את המשחק הזה חברים, זהו, יש לי את הנייט וויץ', אני משיג את הנייט וויץ'. וואו! וואו, כמה דמג' עכשיו הדארט גובלין הזה עושה. וואו, שימו לב כמה דמג', וואי, יש לי גם רויאל ג'יינט. חברים, זה נראה טוב, אני לא אשקר, כרגע המצב רע, אבל הקלפים שלנו ממש ממש חזקים. אני לא יודע אם אני צריך לדאוג או לא, אבל אני כרגע לא דואג, כי באמת יש לי קלפים מאוד חזקים. אך, רציתי כל כך שהוא יפגע בבניין. אוקיי, רויאל ג'יינט, עכשיו בטח ישים לי מיינר ודארט גובלין, אבל אני יודע מה לעשות נגד זה. אני אשים פה, חבר'ה, אני אסביר לכם, תלמדו קצת, בדיוק פה בולר, בשביל שהוא יפגע גם במיינר, ואם הוא יחליט לשים דארט גובלין, הוא גם יפגע בבולר, אבל הוא לא שם. אז אנחנו כרגע עם הרויאל ג'יינט. פקה? יש לו גם פקה? What the... אוקיי, אני מכין חצי מהר, כי אני יודע שיש לו מיניונים, כולנו יודעים שיש לו... הנה מיניונים! הנה מיניונים, חבר, אתה לא מצליח. אוקיי, שיט, אוקיי, שיט, וואו, איך, הוא כזה חז... אומייגאד, טוב, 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 בוא נשים וויץ', למה זה הקאונטר, אחי. אומייגאד, הוא מגזים! אחי, אתה כזה מגזים, what the fuck, מה אני אמור לעשות? אוקיי, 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 וואו, וואו, למה הפק הזאת פשוט נמחקה, מה בדיוק עשיתי? אוקיי, אוקיי, אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. וואי, מזל. חבר'ה, שימו ל... לא, פספסתי! אומייגאד! אני חושב שהפסדתי רק בגלל מה שעשיתי עכשיו. חברים, בגלל שפספסתי את הטורנדו עכשיו, אני חושב שהפסדתי. אומייגאד. יא, אני בשוק מה שעשיתי פה עכשיו. אני חושב שעכשיו, חברים, אנחנו נפסיד ואני צריך לגשת לעוד משחק, ואולי להפסיד את הנייטוויץ' רק כי הייתי עקום עם הטורנדו. אומייגאד. אוקיי, חברים, ריכוז מקסימלי, מקסימלי ברמה של מקסימלי. אני שם פה וויץ'. אומייגאד, אומייגאד, איזה טיפש יצאתי, פאק. חברים, טורנדו פה. וואי, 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 חברים, תנו לעשות קצת דמג', what the שמס. וואי, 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 וואי. טוב, פה, עכשיו ישים מיינר. הוא עכשיו ישים מיינר, חברים, אומייגאד. אומייגאד, טוב, אני שם פה את הנייט וויץ'. וואו, חברים, המצב לא טוב בכלל! חברים, אני אומר לכם, רק בגלל הטורנדו ששמתי שם, אני הפסדתי את המשחק. יואו, איזה ביוס של הלייף, באימא שלי. יואו, איזה ביוס של הלייף. הנה הפקה. וואו, חברים, אנחנו הפסדנו את המשחק הזה, כי פספסתי טורנדו. הנה, עוד פעם המיינר המניאק הזה. וזהו, חברים, עוד מכה אחת, ו... חברים, אנחנו ניגשים לעוד משחק, ואני מתחנן שאני אצליח להגיע ל-12 ניצחונות. משחק אחרון בדראפט וויץ' צ'אלנג', זאת אומרת שאם עכשיו אני מפסיד אני מפסיד, אם אני מנצח אני מנצח, זה המשחק הקובע, לא משנה מה. אני חייב, חייב לקחת את המשחק הזה חברים, חייב ברמה של חייב. אם אני לא אקח אותו אני אזכה פה. משחק אחרון, או שמשיגים את הנייט וויץ' או שאנחנו מפסידים את הנייט וויץ'. וזה יהיה הסרטון ליום חברים, אני מתרגש ולחוץ באותו הזמן, אני חייב לקחת את האתגר הזה ולהשיג את הנייט וויץ'. שיהיה לנו בהצלחה, בואו נעשה את זה. אני מתחיל עם מיינר פה, אנחנו חייבים חייבים לקחת את זה חבר'ה, בלי בושות, בלי בושות. אוקיי, פה אני יודע מה לעשות חבר'ה, אני אשים פה פשוט גארד. אפילו אתם יודעים איך אני לפצל גארד, אני רואה שבצד השני גם יש לי נייט וויץ', ואז תראו איזה יופי, מעולה. אוקיי, אין בעיה, אין בעיה, כרגע זה בסדר לגמרי. או, וואו, חצים, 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 בואו נשים גם... וואי, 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 הטלפים שם עושים מלא דמג', וואי, וואי, הטלפים, הטלפים! וואו, הטלפים שם עשו המון דמג'. חבר'ה, בואו נשים... לא, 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 אל תרגילי אותו, אל תרגילי אותו! לא מאמין שזה קרה רגע. פשוט הרגה לי את האלקטרו ויזרד, הרסה לי את כל התוכנית שבניתי שם, ובניתי שם וואחד של תוכנית. אוקיי, בואו נראה, בואו נעשה ככה. אני חושב, אומייגאד, אני שם חצי מהר כי אני מפסיד. נו כבר, וואי! וואו, זה היה כל כך קרוב! אומייגאד, אין לי מה לשים. פשוט אין לי מה לשים. וואו, כמה דמג' הולך לעשות לי עכשיו, חבר'ה. פשוט לא היה לי מה לשים. וואו, הפרינצס עשה עכשיו לדעתי איזה 500 דמג' בלי הגזמה כאילו.
טוב, בוא נשים פה מיינר. וואי וואי, אני מפסיד את המשחק הזה, חבר'ה, איזה בכי זה, רק בגלל שפספסתי טורנדו. אומייגאד, המצב רד. וואי וואי וואי. טוב, בוא נשים פה גארד. בוא נשים ממש פה גארד. אוקיי. פה אני בסדר, פה אני בסדר. אני רוצה לחשוב את המתקפה שאני אמור לבנות פה. אני חושב שאני אמור לבנות פויזן עם מיינר גובלין ברל, אבל אני לא מצליח, כי הוא תוקף ממש באגרסיביות, כאילו היריב שלנו תוקף המון. היריב שלנו ממש תוקף המון, הוא כל שנייה בא עם איזה התקפה. הנה, בבקשה, רק דיברתי. אוקיי, בוא נביא את זה לפה. יא, היא פגעה עוד פעם? יא, אני לא מאמין. טוב, חברים, זה הרגע שלנו. גובלין ברל, מיינר, פויזן. בוא נעשה את זה. יואו, גם יש לו לוג, נכון, אני לא מאמין. חבר'ה, אני לא יודע איך אני אמור לקחת את המשחק הזה, זה ממש משחק קשה. וואו, אוקיי, בוא נעשה ככה. ככה, הופה. נשים חצים? כן, אני שם חצים. אני שם חצים! זה היה קרוב, וואי, איך נבהלתי. טוב, עכשיו זה אומר בעצם שאין לי מה לשים גובלין ברל, הוא פשוט ישים לי לוג. וואו, זה וואחד אתגר כאילו. טוב, בוא נשים פה אלקטרו וויזרד, בוא נשים פה אייס וויזרד, למה אני לא לוקח שום סיכונים. יש, הוא בזבז את זה! הוא בזבז את זה, הוא בזבז את זה, חבר'ה, הוא בזבז את זה! יום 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 יום! הוא בזבז את הלוג שלו, הוא בזבז את הלוג שלו! קדימה גובלין ברל, קדימה! לא, הוא שם לי זאפ עליהם, וואו, חבר'ה, הוא טוב. אני לא אשקר, הוא טוב, כשמישהו טוב הוא טוב. אני לא משקר, אני מפרגן ליריבים שלי. כשמישהו טוב הוא ממש ממש טוב, אז הוא טוב והוא טוב. היריב הזה טוב, חבר'ה, אין מה לעשות. היריב הזה ממש טוב. טוב, בוא נראה. בוא נפצל גארדס. וואי וואי, המשחק הזה הולך להיות גבולי של החיים, מה שנקרא, גבולי של החיים. בוא נשים פה פויזן. הנה, עכשיו הוא יביא לי את ה... אוקיי. הופ! יופי. בוא נשים פה אלקטרו וויזרד. מעולה. בוא נשים פה אייס וויזרד. וואי וואי, ראיתם את זה? יואו, כמעט קסקס אותי. וואי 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 וואי. וואי וואי וואי. עכשיו נשים לי בטח פרינסס. בוא נשים חצים. פליז פרדיקשן. יואו, אוקיי, זה הפרדיקשן, אבל לא פרדיקשן כזה יפה. חבר'ה, המשחק הולך לדעתי להיות הפסד. הנה הפרינסס. וואו, חברים, זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב בכלל. זה לא נראה טוב בכלל. אומייגאד. חברים, אם היה לי זמן לערוך את הסרטון המסריח הזה, הייתי שם עכשיו את השיר הזה, Hello Darkness, My Old Friend, ובוכה. אבל אין לי, ואני הולך עכשיו לקפוץ מקומה 11 ולא יהיו סרטונים עכשיו שבוע, סתם לא. בסדר, חבר'ה, לא קרה כלום. הגענו ל-11 ניצחונות באתגר החרא הזה, לא קיבלתי את ה-Nightwitch, אני עכשיו אפתח תיבה, לפחות קיבלתי תיבה. בואו נראה, וואו, אני ב-200,000 גולד, האמת שזה יפה. ואנחנו מקבלים, אולי לג'נדרי? לא, ממש לא. למה שאני אקבל לג'נדרי? כאילו, אני גם צריך להשיג 11 ניצחונות, גם לא להשיג את ה-Nightwitch, וגם לא לקבל לג'נדרי. חברים, זה הסרטון להיום, לא השגתי את ה-Nightwitch, אין לי מילים בכלל כמה אני עצוב עכשיו. אבל אחלה סרטון, שיחקנו איתה קצת, קיווינו להשיג אותה, היינו ככה מלהשיג אותה ולא השגנו, וזה אשמתי כי אני אפס. אני אשחק את האתגר הזה שוב פעם ביום שבת, אולי אעשה עליו לייב, אולי אעשה עליו סרטון, שכן אני אגיע ל-12 ניצחונות. אם אתם כן רוצים שאני אגיע ל-12 ניצחונות, אשיג את הלייקים ביחד איתכם ונעשה שוב פעם, אתם מוזמנים איך לעשות לייקים, נגיע ל-4,000 לייקים, אז יהיה עוד סרטון על ה-Nightwitch. חברים, זה הסרטון היום, אני הייתי עידן אינטקלש, אתם הייתם החבר'ה שלי, אני הולך לבכות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, חברים, אז יאללה ביי.